עכשיו אנחנו עושים ניפוי קמח, משהו מאוד מאוד חשוב. מדובר בקמח חדש, רשום עליו שעדיף להשתמש לפני 24/10/2011. 24/10/2011, הנה בואו נראה את נטחן לאחר פסח. הוא נטחן לאחר הפסח האחרון. ובואו נראה אם נמצא משהו בניפוי קמח. נראה אם זה משהו ואם זה קשור לדת או שזה בריא לגוף ולנשמה. מה אנחנו רואים עכשיו? מה זה הדבר הזה? אנחנו רואים פה כל מיני דברים שחורים שנמצאים בתוך הקמח. אז למטה יש עומס, אז בגלל זה הוא לא מנפה עכשיו טוב. אוקיי. אז רגע, זה בעצם נפה, נכון? נפת מה קמח הנפה עושה? מה חשמלית. התפקיד שלה? לנפות את הקמח, שלהוציא אם יש חרקים בפנים, אז להוציא אותם משם. ויש חרקים מדי פעם, יצא לך כבר לראות חרקים? יצא לי כבר כמה פעמים, והיום אני רואה עוד יותר. כן. ואני רואה שזה לא בכלל, זה לבריאות הגוף שלנו, לא לאכול כל מיני דברים שאנחנו לא אמורים לאכול, אלא לנפות את הקמח ולהוציא את כל החרקים שנמצאים בתוכו. אוקיי, ומדובר במשהו, קשה או שמדובר זה קשה לעשות את הניפוי קמח או שזה משהו פשוט? ממש לא, זה דבר של פעולה של 2 דקות, וזה שווה, כי אני רואה פה בקמח כל מיני דברים שלא אמורים להיכנס לפה שלנו. הבנתי. עכשיו חרקים יש כאן? יש פה חרקים, תכף אני אראה לך. הנה, שחור. תסתכל. השחור הזה, ויש עוד כמה שחורים כאלה, תכף אני אראה לכם עוד. הנה, מתעופפים עוד. הנה. תסתכל, אתה רואה את זה? אתה רואה את השחורים האלה, אודי? ועוד איזה 4 כאלה יש כרגע, תכף אני... עוד אחד. זה ממש, זה לא קטן אפילו. אם הייתי מבשל את זה בלי לנפות בקמח, היית שם? לא הייתי שם לב, לא הייתי רואה את זה. אתה יכול לעצור רגע את זה? אני צריכה להוריד את הכובד ואז אתה תראה את זה עוד יותר טוב. אז בואי תעשי לי תוך כדי, תראי איך את עושה את זה גם. לא, אני צריכה עכשיו לעצור את המערכת. תעצרי, בואי תעצרי. אני חייבת לפרק להעביר את הקמח לכלי אחר. אין בעיה. הקמח שלמטה, נכון? הקמח שכבר ניפיתי, אני חייבת להעביר אותו לכלי אחר. אוקיי, הנה יש פה עוד נקודה שחורה, שזה גם כן... רגע, תעצור את זה בבקשה, אודי. עכשיו מה? זה מכשיר חשמלי למעשה. זה מכשיר חשמלי לגמרי. הוא נוח? הוא נוח מאוד, וגם עם קמח, גם עם נפת יד רגילה, היינו מגלים את כל מה שאנחנו מגלים כרגע. אז למה בעצם אנחנו עושים את זה עם מפה חשמלית? כי זה מה שיש לי, ושמקל עליי את העבודה, מה זאת אומרת? זאת אומרת, זה פשוט נוחות. נוחות, מטעמי נוחות בלבד. וגם עם היד אפשר למצוא את כל הדברים האלו. בטח, כמובן. עכשיו אתה תראה עכשיו תכף אתה תראה את הכל יותר ברור. עכשיו זה עובד יותר מהר. תראה כמה יש לך עכשיו. 3 כאלה יש לך או 4. אני אעשה אותו באיתי? כן, אני עושה באיתי. זה העיגול, ותכף אתה תראה אותם יותר גלויים. הנה עוד, וואו. עכשיו כל זה היינו אוכלים אותם? כל זה היינו אמורים לאכול אותם באמת. ובצד השני עוד יש. תסתכל עם השף שלי. יש על זה השגחה, יש על זה כשרות, ובכל זאת צריך לבדוק? בכל זאת חייבים לבדוק. אפילו אם יש על זה כשרות וגם אם זה בד"ץ. גם אם זה בד"ץ וגם אם זה כבר אמרו לך שניפו אותו, רצוי מאוד לנפות שוב. תסתכל שם כמה יש. תקשיבו, מכל השיש עכשיו. אתה רוצה להוריד אותו בקיור, אבל... לא צריך, זה בסדר, נוריד את זה, קיור זה... תכף אני אעצור את זה, ואולי זה יהיה לך יותר טוב אחר כך לראות את זה. עכשיו אתה יכול לראות את כל זה. בוא רגע זה. לסגירה. בכמה קילו מדובר? מדובר בקילו, בכמה גרמים? בקילו קמח. קילו קמח מדובר. כן. זאת אומרת קילו קמח חדש? חדש לגמרי, שנתחם לאחר פסח. הנה יש פה עוד. אתה רואה את זה, את הקבוצה. אוקיי. וכמה עולה כלי לנפות את הקמח? משהו בסביבות ה-180 שקלים. 180 חשמלים, אם זה לא חשמלי. אם זה לא חשמלי זה 25 שקלים. 25 שקלים. זאת אומרת ב-25 שקלים את יכולה להציל עכשיו את כל בני הבית מלאכול דברים לא בריאים. כל מיני תופעות כאלה.
תודה.